שלום ימימה. שלום, שלום. אז הנה ימימה, רק אם ואנחנו, נוח לכם עכשיו, אם לא, אז אפשר. אין בעיה, אנחנו מקסימום, אנחנו מפסיקים וממשיכים אחר כך, אז הכל מצוין. אני בבית, כמו שאומרים. גם אנחנו, אבל לא כולם, יש כבר גם בחו"ל שלא הצליחו לחזור, וואי וואי. אבל בסדר. אז בבקשה, כולם להכיר את ימימה, נעים. שאנחנו נהנים מהספר אורנים, שאנחנו קוראים. אז בואי, ימימה, תתחילי. כן, תספרו לי אתם. תספרו לי איפה אתם עומדים ותשאלו שאלות, כי אני באמת לא יודעת אבל לאיזה בואי, כיוון. קודם תציגי את עצמך, תגידי מי את. טוב, אז נעים מאוד, קוראים לי ימימה חובב, שכנה של הדסה מאפרת. ובמקור אני היסטוריונית, זאת אומרת, אה, התחלתי את הקריירה שלי בתור היסטוריונית. האמת היא שהרבה דברים ממה שאני אגיד אולי מתחברים גם לעלילה של הספר. אני לא יודעת באיזה חלק אתם קוראים את זה לפי סדר, איפה אתם? יש שגמרו כבר. אוקיי. יש כמה שסיימו, אבל לא, אנחנו באמצע. בעצם הם כבר יודעים על השקר, הם כבר קראנו את זה גם במכתבים, וגם הגענו לשלב שנוגה מספרת לגיא על המכתבים האחרונים, שם אנחנו נמצאים. אוקיי, למי אז שלא קרא, אבל חלק כבר סיימו את הספר. טוב, אז אני אשתדל לא לעשות ספוילרים. בכל מקרה, גם בספר יש איזשהו מתח בין העולם האקדמי לעולם שמחוץ לאקדמיה, וזה די משקף את הסיפור האישי שלי, כי אני תמיד נמשכתי להיסטוריה, אבל הרבה יותר משנמשכתי להיסטוריה, נמשכתי לכתיבה ולסיפורים. וההיסטוריה עניינה אותי הרבה יותר בהיבט של הסיפורים האישיים שעומדים מאחוריה, מאשר... רק שנייה, אני מסדרת פה שאני אראה אתכם, רגע. יותר נעים לראות את הפנים שלכם גם. ולמדתי היסטוריה באוניברסיטה, והאמת היא שכשהתחלתי ללמוד, אה, בעיקר מה שעניין אותי היה להעמיק את הידע שלי בהיסטוריה מתוך רצון, חלום, לכתוב רומנים היסטוריים. ו... והמשכתי ללמוד, ונולדו לי ילדים, והחיים היו מאוד עמוסים, והתחלתי גם ללמד בבית ספר. בהתחלה לימדתי קצת באוניברסיטה וגם בבית ספר במקביל, וכל כזה היה מאוד מאוד עמוס, ובאיזה אנרציה כזאת של ללכת ולהמשיך עם מה שאני עושה. ואני זוכרת שהייתה איזו נקודה בקריירה שלי האקדמית, שממש החלטתי, זאת אומרת הייתי באיזה צומת כזה, של החלטה אם אני רוצה להמשיך בעולם הזה של המחקר, ולנסות להתברג באקדמיה, וכמו שמסופר בספר, קצת, או לא קצת, אינטריגות ופוליטיקות שלא ידעתי ידעתי, בתוך תוך תמיד ידעתי שאני לא באמת רוצה אותם. ואז נבט בי הסיפור הזה, אולי אם יעניין אתכם אני גם אספר איך ולמה, אבל בוודאי מעניין זה אותנו. כן מעניין אותנו, כן, כן, מאוד. לנו. כן. טוב, אז אני אלך אחורה, ואני אגיד שאני נשואה גם להיסטוריון, עוד לפני שהתחתנו לדעתי, הוא סיפר לי יום אחד סיפור נורא מעניין על אוצר השומר. הוא ידע שאני אוהבת לכתוב ושאני רוצה לכתוב, והוא סיפר לי את הגרעין של הסיפור. הוא סיפר לי על כתבה שהוא קרא במחנה, בצבא, על אדם שמנסה למצוא את אוצר השומר. זאת אומרת, הכתבה הזאת, שאני מניחה שכבר קראתם אותה, נכון,
מבמחנה, היא כתבה אמיתית, זאת אומרת, אני כמובן כתבתי אותה מחדש, אבל הייתה כתבה כזאת, וזה סיפור אמיתי, ואכן מבוסס על איזה אדם שהקים משלחת לחפש כל שנה בקיץ, הוא מוציא אנשים לחפש את האוצר, והוא ניסה, מי שהיום אני נשואה לו, כן, סיפר לי את הסיפור הזה, ואמר לי, טוב, את חייבת לעשות מזה ספר, וניסה ככה לתת לי איזשהו מסגרת סיפורית לסיפור הזה, משהו בלשי כזה, זה קורה בישיבה, איזושהי וריאציה לשם הוורד, אם אתם מכירים, שזה סיפור בלשי במנזר במאה ה-14, וזה ממש לא עניין אותי, זה לא, אמרתי, מה הסיפור בלשי בתוך ישיבה, ואיך זה קשור אליי, והסיפור הזה היה שם איפשהו בחלק האחורי של הראש, ואחת לכמה שנים הוא חזר לזה ואמר, נו, אולי תכתבי את זה, אולי תכתבי את זה, אולי תכתבי את זה. וזה לא פגש אותי, כמו שאתם בטח קראתם הרבה יותר מפעם אחת בספר, זה תמיד הסיפור שלנו שאנחנו מספרים, ולא הרגשתי שזה הסיפור שלי, אז לא הרגשתי שמתאים לי לספר אותו. ובאמת הייתה איזה נקודה, אני ממש זוכרת ואת השעה ואת הסיטואציה. השתתפתי באיזה מין תחרות כזאת, לא יודע, זה משהו של אקדמאים באוניברסיטה שבדיוק סיימו דוקטורט, בשלבים הראשונים שאחרי הדוקטורט, וכל אחד נותן הרצאה, ויש מין תחרות כזאת, ואז מתקבלים כמה להיות מרצים באוניברסיטה, עם איזו מלגה מאוד מכובדת, והשתתפתי בזה, והאמת היא שגם לא התקבלתי, אבל התקשרו אליי אחר כך ואמרו לי שהייתי במקום מאוד טוב, ויש לי סיכוי מאוד טוב שנה הבאה, וזה היה ביום חמישי, ואני יצאתי מהאירוע הזה בתחושה מאוד מאוד לא נעימה. היו מאחורי הקלעים, וגם לפני הקלעים, כל כך הרבה דברים לא נעימים, כל כך הרבה... זה יותר מפוליטיקות, איך כל מרצה, כי הוא ניסה לקדם את הסטודנט שלו, אז הוא ניסה להשפיל את הסטודנט של מישהו אחר, זאת אומרת, היה שם באמת אווירה מאוד מאוד לא נעימה, למרות שכלפי חוץ הכל היה כזה בחיוכים ובצורה מאוד מנומסת ויפה. ואני זוכרת שיצאתי משם ולא ידעתי אם אני מתקבלת או לא, ואמרתי לעצמי, גם אם אני מתקבלת, אני לא בטוחה שאני רוצה ללכת לזה. אני לא רוצה להיות שם. עכשיו, סליחה שאני אומרת את זה, ויכול להיות שפה אנשים שהם עם קריירות אקדמיות, ויש להם קרובים באקדמיה, וגם לי יש, זה בסדר, ואני לא... אבל הרגשתי שלי זה לא מתאים, שזה לא מה שאני מחפשת. ו... ובשבת בבוקר קמתי, והייתה לי איזה מין הכרה כזאת מאוד מאוד ברורה, שזה בדיוק הרגע להגיד שלום לעולם האקדמי וללכת לספרות. עכשיו, תמיד רציתי לכתוב, ותמיד ניסיתי וכתבתי דברים קצרים, אבל להתפנות לכתיבה זה משהו שהוא באמת תובעני, זה לא שככה על הדרך אפשר, צריך לפנות לזה זמן, וצריך לפנות לזה מקום בנפש, ו... וזה כל הזמן נדחק הצידה. וממש אני זוכרת את הרגע הזה באותה שבת, ברור לי שזה הרגע, לבחור בצומת הזה, ממש ראיתי את עצמי עומדת באיזה מין צומת שמסלול אחד ממשיך עם הקריירה האקדמית, מחקר וכל מה שקשור בזה, והמסלול השני הולך לכתיבה, וידעתי שזה הרגע שלי לכתוב, ואז פתאום, ממש, זה היה איזה מין כזה, לא אגיד חיזיון, אבל ממש איזה רגע כזה עמוק בתחושה שלי, שהסיפור פתאום חזר אליי, הסיפור של אוצר השומר, אבל פתאום הוא נהיה הסיפור שלי, כי פתאום הוא התחבר לאיזה מסגרת סיפורית אחרת לגמרי,
זה לא היה שם הוורד בישיבה הליטאית של מה שהציעו לי, אלא הבנתי שזה סיפור אחר. ו, ודי מהר נרקמה לי המסגרת הכללית של הסיפור, של בתוך מה אני רוצה להכניס את זה. ידעתי שאני רוצה שיש שם איזשהו חיבור, איזושהי התכתבות בין העבר להווה. ובתור מי שבאמת באותם ימים עוד עמדה בתוך ההתלבטויות האלה של המחקר, האקדמיה, אז זה נכנס לספר, אתם רואים את זה שם. ובאמת אחת השאלות המהותיות בספר היא בשביל מה אנחנו לומדים היסטוריה? למה זה חשוב לנו? מה בזה מעניין אותנו? והקונפליקט הזה עם העולם האקדמי שבעיניי עד היום יש בו משהו קצת יבש, קצת נוקדני, לא יודעת איך מתרגמים את זה לשפות שכולכם פה דוברים, אבל אני אתן רק דוגמה. אה, כשאני כותבת, בינתיים כתבתי 2 רומנים היסטוריים למבוגרים, וממש בימים האלה יודעת. היה אמור לצאת, אני לא יודעת איפה זה עומד, נתקע בדפוס, אבל לכבוד שבוע הספר אמור לצאת, היה אמור לצאת, לא יודעת מה יהיה עם שבוע הספר, מה יהיה עם זה, אבל ספר היסטורי לבני נוער. אז אני אגיד שכל כתיבה של ספר כזה, אני עושה תחקיר מאוד מאוד אינטנסיבי. ואני קוראת מחקרים, ואני קוראת מקורות, ומאוד מאוד חשוב לי גם לדייק בעובדות ההיסטוריות, וגם לדייק באווירה, בתחושה, בשפה. וההבדל הוא שכשאני כותבת, כשכותבים מחקר, ובוא נגיד שאני, עם כל זה ששמתי בצד את העולם האקדמי, מאז שהתחלתי לכתוב עדיין פרסמתי כמה מאמרים, בשנה האחרונה פרסמתי ספר עיוני, זאת אומרת, זה לא שעזבתי את זה לגמרי, אבל התחושה היא שכשכותבים משהו אקדמי וכבודו במקומו מונח, אני באמת לא מזלזלת, אבל רק הצורך לגבות כל דבר בהערות שוליים ובהפניות, והפסיק פה והפסיק שם, והנקודה פה והנקודה שם. ומשהו מהסיפור האנושי קצת הולך לאיבוד, אני חושבת. ומה שאותי יותר מעניין, שוב, אני לא רוצה לזלזל ולא להגיד שזה לא חשוב, מה שעושים בעולם המחקר, אבל לפעמים בני האדם שמאחורי הסיפור קצת נשכחים, קצת הולכים לאיבוד. ואותי הם יותר מעניינים, האנשים, הסיפורים האנושיים. מה אנשים הרגישו, מה אנשים חוו, מה אנשים היום יכולים להוציא מהסיפורים האלה, זאת אומרת, איזה תחושות, איזה מסרים אפילו, אני יודעת שזאת מילה גדולה ולא כל כך פופולרית, אבל מה הסיפורים האלה אומרים לנו היום, איפה הם פוגשים אותנו, איפה אנחנו פוגשים אותם. אז זה בגדול היה הרגע שבו הספר נולד. ואני אשמח לשמוע שאלות שתכוונו אותי למה מעניין אתכם לשמוע. בבקשה. סליחה, יש אני אגיד לך, מי מפריע להם, ממש לאורך כל הזמן שאנחנו קוראים, העניין של נוגה, שהיא לא מסתדרת עם זה ומקטרת על זה, למה הדמות הזאת היא כזאת? אני לא חווה אותה ככזאת בכלל. ככה הם חווים אותה. אז לא יודעת, אני ממש אוהבת אותה. אני לא חושבת שהיא... אה, בואו נתחיל מזה שעשו לה משהו מאוד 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 מלוכלך. בואו. זאת אומרת, מה זה היא לא מרוצה מזה והיא לא מרוצה מזה? היא הייתה אמורה להתחתן, הייתה לה שמלה בארון, ביטלו לה חתונה לפני...
אז כל מה שהיא מרגישה בעיניי הוא הכי טבעי שיש. אני רק אגיד שיש לי חברה שזה קרה לה גם. זה קרה לה אחרי, זאת אומרת, אני ביססתי, כמעט כל אירוע פה מבוסס על משהו שפגשתי בחיים. זה לא, אף דבר פה הוא לא אחד לאחד. אז זה אבל טוב. כמעט כל סיטואציה בספר היא מבוססת על משהו שקרה לי, קרה למישהו, משפט שמישהו אמר. אז הסיפור הזה של מישהי שבאמת מבטלים לחתונה מאוד קרוב לחתונה, זה מבוסס על מישהי שאני מכירה, אבל אחרי שהספר כבר יצא, אה, אני לא זוכרת, לא משנה, אולי זה היה בין הכתיבה לפרסום, אבל יש לי חברה שגם ביטלו לחתונה. אה, זה היה נורא, זה היה לילה לפני החתונה, ואז היא אומרת לי, דיברנו על הספר הזה, את יודעת, גם אני הייתי אמורה להתחתן בט"ו בשבט, אז זה עשה לי צמרמורת. אה, אבל אני חושבת שמישהו שקרא לדבר כזה, המרירות שלה היא לגמרי מותאמת למציאות, אני לא... ותחכו תגיעו לסוף, היא בכלל לא מקטרת על כולם. פשוט היא צריכה את מי שמתאים לה. טוב, אם עוד לא סיימתם את הספר, אז אני כבר אגיד שהסוף הוא עוד לא קצת קראנו את פתוח. הסוף. מה? עוד לא קראנו את הסוף. אז אני לא אגלה ולא אגיד כלום, אבל לא כולם מסכימים על הסוף, זאת אומרת, הסוף הוא קצת פתוח ואפשר להבין אותו בכמה צורות, ותמיד מעניין אותי לעשות הצבעה מי חושב שככה ומי חושב שככה, אה, וזה בדרך כלל 50%, 50%. או, אז מה אתם אומרים? מה? אה, אז אני לא מגלה, אבל אז אני גם לא אגיד עם איזה 50% אני מזדהה, אבל אני מזדהה עם ה-50% הלא מתלוננים, אז זה רמז. ואני חושבת שזה סיפור אנושי בסוף. אה, אני ממש לא הרגשתי שהיא, אה, לא יודעת, אני מאוד הזדהיתי איתה. כתבתי את זה עם המון אמפתיה לדמות שלה, שלשמחתי ולמזלי הרב, אני לא עברתי על גוף בעצמי את החוויות שהיא עברה, אבל באמת הכתיבה של הדמות שלה הייתה מבוססת על כמה דמויות שאני מכירה מקרוב, שחוו דברים דומים. אמ, זה נראה לי מאוד אנושי, ההתנהגות, המחשבות שלה, התחושות שלה, היא בכלל לא נראית לי לא ממורמרת ולא מתלוננת יותר ממה ש... אתם שומעים? אז מה אתם אומרים? כן, איילי. אני רציתי להגיד שאני מאוד מעוניינת בהיסטוריה, אבל קשה לי להתייחס לכל העובדות של היסטוריה, ממש קשה לי להבין. ודרך האנשים בסיפור, אז יכולתי להתייחס לתקופות, לעניינים, וזה היה כל כך מעניין, אז אני מאוד מודה לך. תודה שאת אומרת את זה. אני חושבת שזה נכון. אני חושבת שגם על עצמי, אני מאוד אוהבת לקרוא רומנים היסטוריים, ואני חושבת שבאמת הרבה יותר קל לצאת עם איזו תחושה של תקופה, וגם אם אני לא יודעת, אחרי שאני קוראת רומן היסטוריה על תקופה מסוימת, גם אם אני לא יודעת להגיד בדיוק בשנה הזאת וזאת קרה כך וכך, אבל אני יוצאת עם איזושהי תחושה, עם איזושהי הבנה על התקופה, על רוח התקופה. אני חושבת אני תמיד ממליצה לתלמידות שלי ולתלמידים שלי, באמת, אני חושבת שרומנים היסטוריים מאוד עוזרים להתחבר לתקופות היסטוריות. אה, מאוד כדאי שהם יהיו רציניים, הספרים האלה. זאת אומרת, יש ספרים כאלה שהם נכתבים על ידי אנשים שלא באמת עושים תחקיר רציני, ויש הרבה טעויות, ולי זה מאוד מפריע, במיוחד בתור אדם שקצת מכיר את העובדות, אז קשה לי אם אני רואה טעויות בוטות. אבל,
אבל ספר שמבוסס על תחקיר על עובדות, בעיניי באמת זה משהו שהוא מאוד מחבר להיסטוריה. בעיניי זה ממש כלי חשוב. אז בספרים שכתבת לנוער, שהם עכשיו מוצאים לאור, אומרים, כן. אז זה על אותו התקופה או תקופות אחרות? אמ, זה, כרונולוגית זה לא רחוק, אבל זה סיפור אחר לגמרי. כרגע מה שנכתב זה סוף המאה ה-19, אבל בארץ, אה, סיפור, זה אחר, זה סיפורים אחרים, אבל גם מאוד מאוד חשוב לי הדיוק, ומאוד חשוב לי שמי שקורא את הספר יוכל לבסס על זה גם איזושהי ידיעה היסטורית. אז מהבחינה הזאת אני חושבת שזה מאוד חשוב, כן. כן, רציתי להגיד גם כן שזה באירופה, במיוחד בצרפת, יש לנו אותה מגמה, אנשים מתעניינים הרבה בהיסטוריה הכללית, וקוראים, הם אוהבים לקרוא סיפורים קטנים בלי לזלזל, כי בצורה הזו הם יכולים להיכנס בהיסטוריה, וממש זה תופעה רב מחר, אנשים קונים ספרים כאלה, וזה ממש הפתעה, ונכנסים להיסטוריה, וזה אולי גם כן לספר סיפורים קטנים, עם רקע היסטורי רצינית, זה אולי האמצע שאנשים ממש נכנסים לתקופה, לעניינים כאלה, ממש זה, זה ממש זה תהליך מעניין מאוד לעסוק את זה בהיסטוריה, אני חושב. מסכימה. גם בסרטים, דרך אגב. יש המון סרטים תקופתיים, שנותנים איזו תמונה היסטורית, וזה גם מאוד פופולרי. נכון. זה כנראה מדבר על משהו באנשים, זאת אומרת, באמת אנשים, יש בהם איזשהו צמא ל... להכיר את העבר. אני לא יודעת, כל אחד פה ממקום אחר ובגילאים אחרים. אני זוכרת שכשאני הייתי בבית ספר, שיעורי היסטוריה נחשבו לדבר משעמם. עכשיו, אני לא יודעת להגיד, כי אני מורה להיסטוריה בבית ספר, ובעיניי זה הדבר הכי מעניין, ואני חושבת שגם, עכשיו, אני לא יודעת אם זה בגלל שאני בסביבה שלי, באמת אני מרגישה שיש מורים טובים להיסטוריה, או שמשהו בגישה להוראת היסטוריה השתנה בשנים האחרונות, אבל בעיניי זה תמיד אחד המקצועות הכי מעניינים שיש, ואני מרגישה שרוב התלמידים מאוד מתחברים לזה, ובאמת יש משהו, במיוחד כשאנחנו מדברים על בתי ספר היום בארץ, כשבשנים האחרונות אנחנו עדים לאירועים בקנה מידה היסטורי, אבל החיבור לסיפור היהודי, להיסטוריה היהודית, לסיפור הציוני, סיפורים של השואה, זה דבר שאנשים ממש מחוברים אליו. אז יש בזה משהו שהוא כנראה באמת מעיד על עניין אמיתי. אני ממש מסכימה איתך. סליחה, אנחנו יצאנו לטיול לספרייה הלאומית ככיתה, וכשקראתי את החלקים, אני יודעת שזה לא היה הספרייה הזאת, אבל את הבאת לי את התחושה וההרגשה והאווירה, ואז היה לי תמונה גם כן בגלל הטיולים המצוינים שלנו. אז אני רוצה להודות לך, ואני הייתי מורה לעברית, אבל פחדתי לקרוא ספר בעברית, ספר ממש, לא ספר לילדים. כן, אז, זה ספר. אבל שלך זה אתגר שאני יכולה לעשות, אז תודה לך. בשמחה, תודה לך. ובאמת מישהי אמרה לי לא מזמן,
שהספר שלי זה אנדרטה לספרייה הלאומית הישנה. כי מי שהכיר אותה, זה ממש המקומות, וזה באמת אווירה אחרת לגמרי ממה שיש היום בספרייה החדשה, זה עולם אחר. אז כן, היא גם הפכה לי להיסטוריה. ממש מעניין אותי איך אתם מסתדרים עם השפה של המכתבים, כי השפה של המכתבים היא ממש קשה. כן. כן. איך את נכנסת למכתבים האלו, מילים שהם לא יומיומי כן. עכשיו, אז איך מצאת אותם? איך ידעת אותם? אז כן. אני באמת... אנחנו סובלים הרבה מהמכתבים שלך, אבל כן. כן, בזכות הדסה אפשר להבין, אבל ממש זה קשה. זה לשבור את השיניים, זה לשבור את כן. השיניים. כן, בדיוק. אז אבל סליחה, לא נורא, מעניין. האמת היא שהם קשים גם לאט לאט אוהבים את הסגנון. אז זהו, אני חושבת שיש, אני בדיוק קוראת עכשיו ספר בעברית, ואני דוברת עברית, והשפה בו מאוד קשה, גם המילים, אבל גם משהו מאוד פיוטי כזה, מאוד כמו שירה. ואני הרבה פעמים מוצאת את עצמי קוראת ואומרת, אני לא מבינה הרבה, אבל נעים לי לקרוא את זה. זה קצת כמו לקרוא שירה, לא הכל מבינים, אבל יש משהו במוזיקה. אני קראתי המון מכתבים, יומנים. האמת היא ששתי התקופות האלה, גם של העולם של ישיבות המוסר, וגם העולם של החלוצים של העלייה השנייה, אני עסקתי בזה הרבה גם כהיסטוריונית, גם כתבתי על זה, גם מלמדת על זה, זאת אומרת, זה נושאים שקראתי לא מעט עליהם עוד לפני הכתיבה. יש קובץ מאוד יפה ומרשים וככה כבד של זיכרונות של תלמידי ישיבה בישיבות ליטא. אז זה נתן ממש את האווירה של הישיבות, ואנשי העלייה השנייה כתבו המון, יש המון מכתבים, יומנים, זיכרונות, וקראתי, ובאמת יש משהו בשפה שהוא נכנסים אליו, יש באמת מילים שהן מילים מאוד ייחודיות, שלא משתמשים בהן היום, אבל הן נמצאות שם, ואני זוכרת שהיה משהו, א', מה הראה לי שאני עושה את זה נכון? קודם כל, הרבה אנשים שאלו אותי אם זה מכתבים אמיתיים. זאת אומרת, אנשים חשבו אז כבר מחמאה, ואני זוכרת שקראתי אני לא זוכרת אם זה היה את הזיכרונות של רחל ינאית בן צבי, או מכתב שהיא כתבה, אבל קראתי שם משהו ואמרתי, וואו, היא העתיקה ממני משפט. ואז אמרתי, כנראה נכנסתי לשפה בצורה כזאת שבאמת זה נהיה דומה. אז כן, זה היה פרויקט, זאת אומרת, באמת המאמץ הזה לכתוב בשפה שהיא מאוד לא השפה שלנו, ועדיין לנסות שזה גם יהיה מעניין, כי בסוף זה גם לישראלים זה קשה, זה לא... אז גם לחלק את זה ולפזר את זה בספר כדי שזה לא יהיה יותר מדי בבת אחת, כי אני יודעת, זה לא קל, זאת אומרת, גם בתור מי שקורא ספרים, יש הרבה ספרים שיש באמת המשחק הזה של טקסטים כביכול, יומן, מכתב בתוך הספר, זה קוטע זאת אומרת, קוראים בקצב אחד, ואז פתאום הטקסטים האלה מזמנים קצב אחר לגמרי. אז זה אתגר לכתוב את זה, ואני בטוחה שזה אתגר לקרוא את זה. אצלי, קודם כל, בעלי נין של אלתרמן נברדיק,
אז אני קראתי, התחלתי לקרוא את הפרטים, את כל הרקע, ממש אני התייחסתי עם זה באופן רשמי או באופן רק בשבילי, אבל יש עוד דבר, אין לי עכשיו, אני יכול לקרוא, אני קראתי את הספר פעמיים, בהתחלת השנה התחלתי עם מילון, כל מילה שאני לא הבנתי בדיוק, אז אני חיפשתי במילון, ואחרי אולי 20 דפים, כל כך רציתי לדעת מה שקרה, שאני תמיד מחפשת במילון, זה לוקח זמן, ואני לא יודעת מה, אין לי כל כך הרבה זמן בבת אחת, אבל זה היה בסוכות. אז בסוכות אני התחלתי בימים שאי אפשר לכתוב, אני התחלתי רק לקרוא, בלי להסתכל ובלי לחפש במילון, בלי לכתוב את המילים, ורק לדעת מה העניינים. ואני אין לי חוש לדעת בדיוק ההבדל בין הסגנון של המכתבים בלשון, ובין הלשון של עכשיו. אז גם כן, אני קוראת באנגלית, אז אני יכולה לדעת בדיוק המילה, אני מסתכלת ואני יודעת אם היא צריכה ממש להבין את העומק של המילה, אני יודעת שאני יכולה לא לשים כל כך לב, אבל בעברית אני צריכה כל מילה לקרוא, ואחרי זה אני צריכה להחליט איך אני ממשיכה לקרוא, אבל כל כך מעניין אותי, ועכשיו אני קוראת את זה, אם יש לי חברה, אנחנו קוראים את זה ביחד, בפעם השלישית, להבין ממש את הכל, כל כך תענוג, תודה רבה. תודה לך. אני רק אגיד בהקשר למה שאת אמרת, שקראת על נוברדו כדי להבין, אז אני ממש מרגישה על עצמי, שיש ספרים, כמו שאתה אמרת, שיש ספרים רומנים היסטוריים, שאם הספר טוב, אני פשוט מוצאת את עצמי אחר כך, לא תמיד זה עם ספרים, לפעמים זה ויקיפדיה, אבל אני פשוט יושבת ומחפשת את העובדות, וללמוד מתוך זה. יש את הספרים של, אני לא יודעת אם אתם מכירים, יצא לכם, אולי העברית פחות קשה, אני חושבת, לא יודעת בעצם, של אסף ענברי, גם כתב כמה ספרים שהם כזה, לא בדיוק רומנים, אבל זה סוג של רומנים היסטוריים. קצת קשה להם. זהו, אז אני מנסה לחשוב, אבל אני פשוט, כל ספר שלו, סיימתי לקרוא והתחלתי לעבור על כל הדמויות בוויקיפדיה, מי אמיתי, מי לא אמיתי, לראות פתאום אני רואה את התמונות שלהם, דמויות אמיתיות, וואי, פתאום יש לזה פנים, פתאום האדם נהיה אדם אמיתי, אז, וכמו שאת אמרת מקודם, זה פתאום מתחבר לסיפור, אז פתאום כן, אז יש משהו בסיפור שמחבר להיסטוריה, והשפה, אני באמת מתנצלת, אני מנסה לחשוב על עצמי, קוראת ספר כזה באנגלית. אנחנו שורדים, אנחנו שורדים. אנחנו עם של שורדים. אנחנו עושים בכיתה, ואני נותן תוצר מילים, והם קוראים בבית, ואנחנו מדברים ושואלים, ואם יש שאלות, משהו שאיננו מובן, כך מתקדמים, ואת המכתבים אני קוראת. ואז לא צריך להתמודד עם אני המתווכת. אז כי אני רוצה שכולם ייהנו מהספר. אז זה מה שאנחנו עושים, ואם ירצה השם, אנחנו נמשיך עם הספר גם עד שנסיים אותו. ככה. אני רק אגיד, אני שומעת פה הרבה מבטא אנגלוסקסי, אז אני לא יודעת אם אתם מכירים, אבל כתבתי גם רומן היסטוריה להגירה לארצות הברית, אי החירות. אז זה ממש סיפור שאני חושבת שתוכלו למצוא בו את בעברית או באנגלית? בעברית. אני אולי אנצל את המלחמה, אני כל הזמן...
לא, אני כל הזמן אומרת ואנשים אומרים לי שצריך לתרגם אותו לאנגלית, כי בטוח יהיה לזה קהל, אבל אני לא מוצאת את הזמן להגיע לזה. אבל זה נגיד ספר אין לי אותו פה, אבל המון אנשים, באמת מדהים כמה, קראו אותו ואמרו לי, זה הסיפור של סבא וסבתא שלי, זה הסיפור של המשפחה שלי. אמ, ש, שבאמת פתאום הסיפור, ופתאום אני מבין או מבינה את הסיפור שלהם, פתאום אני מבינה מה עבר עליהם, ו, וזה דברים, מה הכותרת? עוד פעם? אי מה החירות, הכותרת? אי החירות, אני אי יכולה שנייה, החירות, אוקיי. תודה. היא א' י' רק שנייה, אני אראה אותו, רק שנייה, אני החירות. כבר חוזרת. Isle of Independence. אבל אין לזה תרגום. לא יודעת איך יתרגמו את זה אחר כך. זה רק בעברית. היא החירות. כמו פסל החירות. כן, אז לא לא רואים כל כך טוב. יותר, לא רואים, לא רואים. טוב, עוד יותר, כן, עוד ראינו. יותר. אז זה קשור לאליס איילנד או לא? בדיוק, כן, זה ממש על הסיפור של הגירה של בחורה צעירה ברוסיה? ברוסיה, מאוקראינה, 1902, על הרקע של אה, העוני והפרעות והמעבר לארצות הברית, שמתברר שהוא לא היה כל כך רומנטי ופשוט. ואני נחשפתי שם לדברים שלא העליתי על הדעת שהיו, ו... והרבה, באמת המון, גם אנשים שלא ידעתי שבכלל היה להם קשר לארצות הברית, סיפרו לי שהיה איזה סבא רבא, סבתא רבא, שהגיעו לשם, ופתאום הצליחו להבין עם מה הם התמודדו. אה, אז שוב, אני חושבת שבאמת לקרוא דרך סיפור, זה הופך את זה למשהו שהוא הרבה יותר קרוב לנו, הרבה יותר אנושי. ו... כן, אז אחרי שתסיימו את זה. כן, כן, כן. אתם יכולים לקחת מהספרייה. יש ספריות אחרי המלחמה, אתם עד אז נסיים את הספר, אם ירצה השם, אז תוכלו לקרוא. עוד מישהו רוצה לשאול, לומר, על אחת הדמויות, על... יש לי שאלה. הקשר שלך עם תנועת המוסר הוא רק היסטורי בגלל שלמדת את החלק הזה, או שהוא גם משפחתי? רק היסטורי. לא, לא. כתבתי, האמת היא שזה מעניין, כי באמת הכנסתי לפה כל מיני דברים שנתקלתי בהם במחקר. כתבתי איזשהו פרק לפני הרבה שנים לאוניברסיטה הפתוחה, פרק על ישיבות המוסר, ודרך זה נתקלתי בסיפור הזה שהוא מאוד מעניין כשלעצמו, וזה התחבר לי פה לסיפור. אה, זה מעניין כי גם בעצם אין לי קשר לסיפור הזה, זאת אומרת, מבחינה משפחתית אין לי קשר, וגם הספר השני, החירות, הרבה אנשים שואלים אותי, אז יש לך, זה סיפור משפחתי, זה משהו, אין לי שום קשר לארצות הברית בשום צורה שהיא, אבל אני חושבת שמשהו בסיפורים האנושיים, בסוף אנחנו מתחברים לדברים שקשורים אלינו, זאת אומרת, אה, אני מרגישה שזה הסיפורים שלי, למרות שהם לא באמת הסיפורים שלי. ובסוף הסיפור האנושי, אנחנו מתחברים למרכיבים בעלילה, או בקונפליקטים שהם קשורים אלינו, גם אם החוויות שלנו הן אחרות לגמרי. אתם אומרים על שרגא, על רבקה, על... דיברנו על זה, אז מה... תגידו לימימה איך הרגשתם כל הסיפור הזה. הוא היה
בחור ישיבה, ואחר כך מה שהבנתי שהוא היה בולשביק כן, נכון. הפך להיות בולשביק. כן. הוא חשב שזה החירות, זה המשיח. כן, וזה גם, זה דבר שאני למדתי את העוצמה שלו מתוך לימוד היסטורי. אה, המתח הזה בין הגאולה העולמית והגאולה הלאומית, שאצל אנשים זה ממש היה במלחמה פנימית בתוכם. כן. מה קודם, מה יותר, שזה... היום אנחנו לא כל כך חווים את זה, אבל באמת אני חושבת שמה שמרתק בתקופה הזאת זה העוצמה של הרעיונות, העוצמה של המסירות, האמונה עד הסוף בדברים. היום הרבה פעמים אנחנו אומרים, טוב, נו, זה ככה, זה ככה, אנחנו לא מתייחסים ברצינות לדברים שאנחנו מאמינים בהם. זהו, לפני שבוע זה היה, או מה, שדוד זיני, שמועמד לראש השב"כ, דיבר על משיחיות, אם אנחנו משיחיים או לא משיחיים, והיה על זה רעש גדול. אז בתקופה הזאת כולם היו משיחיים, כל אחד חיפש משיח. לא תמיד המשיח היה המשיח של הרמב"ם, אבל האמונה זה תקווה, והמסירות. תקווה של חיים יותר טובים. לא קראתי את כל הספר, אבל יש קטע שלא הבנתי. החתן הוא מת, ואחר כך ישבו את החתן עם הכלה, ורקדו קודם חתן שהוא מת, לא הבנתי מה זה. לא הבנת. מה, בסיפור על הירושלמי שם, בבניין כלל? איפה כן, כשהחתן מת, יש ואחר כך איזה, יש לקחו כל חתן. מיני, יש כל מיני בניינים בירושלים שיש עליהם אגדות. אז יש איזה סליחה שאני בניין, מפריעה לך רגע, הסיפור הזה, יש לנו שני תלמידים, גיא ורג'ין, שהם סיפרו לנו את הסיפורים מאחורי המקומות שנוגה תהילה בהם. אז אני לא יודעת אם היית נופר כשהם סיפרו, אבל לא. בכוונה הם סיפרו לנו גם על החתן והכלה וגם על רחל, וגם את השיר קראנו של רחל. אז זה חלק מהטיול שגם רג'ין וגם גיא סיפרו לנו את הסיפורים שנוגה בעצם סיפרה שם. כן, אז זה איזושהי אגדה ירושלמית על איזה, ישלימו לך, זה כן, משהו נספר לך את זה. כן, אז זה גם אנחנו עשינו, וגם כל הזמן המתח הזה בין אנשי העלייה הראשונה לאנשי העלייה השנייה, דיברנו על זה שלא קל היה לאנשי העלייה השנייה פה בארץ, עם אנשי העלייה הראשונה, ואנחנו רואים את המתח הזה במכתבים שהוא שולח לרבקה. אולי צריך עכשיו לכתוב מאמרים ורומן למה שקורה עכשיו בעזה. אני מפחד שעוד 20 שנה יאמרו משהו שלא אמת על מה שהיה בעזה. היסטוריון קורא, אתה קורא את כל הדברים. כן, אמרו, פרסמו נתונים לקראת שבוע הספר, אני לא זוכרת אם זה היה עשרות או מאות ספרים שכבר יצאו, זה מאוד פופולרי, מאוד רווחי, מי שרוצה לעשות כסף טוב מוזמן לכתוב על זה, כותבים המון, אבל מה שכן, לא, ברצינות, יש ממש, יש לי חברה היסטוריונית, שהיא גרה, המשפחה שלה גרה בעוטף, באחד הקיבוצים, וממש יום אחרי שהמלחמה התחילה, הקימו פרויקט של תיעוד, כמו התיעוד של פרויקט ספילברג, של ראיונות עם שורדי שואה. ממש יש מאות אלפי, לא יודעת, שעות של צילום של ראיונות עם אנשים
שהיו ב7 באוקטובר בעוטף, ולוחמים, אנשים, אזרחים, וממש מספרים את הדברים בדיוק כמו שאתה אומר, כדי שלא יוכלו להגיד שזה לא היה. אז דווקא במובן הזה אני חושבת שבאמת יש מאמץ גדול לתעד את הדברים, וגם לכתוב. עכשיו אני חושבת שבעיקר כותבים סיפורים אמיתיים, זאת אומרת ממש דוקומנטריים, אבל ייקח קצת זמן וקצת פרספקטיבה וקצת לאבד את הדברים, ואני בטוחה שיכתבו המון, כי זה באמת אירועים מאוד מאוד... בצרפת אומרים שההיסטוריה נכתבת עם מי שנצחו את המלחמה. כן, אבל גם בעברית אומרים את זה, נקווה שאנחנו נכתוב אותה. טוב. כן. טוב, עוד מישהו רוצה לומר, לשאול? טוב, אז באמת, ימימה, תודה רבה, החכמת אותנו וענית לנו על השאלות שבעצם שאלנו במשך השנה, והתלמידים באמת נהנים מהספר, ואני בטוחה שהם יקראו גם את הספר הבא. בשמחה רבה, תודה ומה שאני לכם. כל הזמן אומרת לתלמידים, כשאני ממליצה על ספרים, זה שזה צריך להיות ספר שהעברית היומיומית היא עברית טובה, ולא עברית זולה. ולכן יש ספרים שאני לא המלצתי עליהם, ויש ספרים שאני ממליצה, אז את אחת מהם שאנחנו אומרים שהעברית היומיומית היא טובה, ואני רוצה שהם יכירו את העברית היומיומית הזאת. אז תודה רבה. תודה לכם, ואני אגיד יותר תודה מזה, רבה. תודה לכם שבאתם לפה. זה כל כך לא מובן מאליו, ואני כל פעם כשאני פוגשת אנשים שבחרו לעזוב מקומות קצת יותר רגועים ולבוא לפה, בטח בימים כאלה, אז אני מסירה את הכובע. בסוף גם הספר אורנים עוסק בשאלה הזאת של לעזוב מולדת ולבוא למולדת חדשה, זה באמת באמת לא פשוט. אז תודה לכם בשם העם היהודי. אני לא קיבלתי רשות דיבור, אבל אני באמת חושבת שאתם ראויים להערכה ענקית. אז תודה יהודי, לכם. נייד יהודי. אנחנו תודה לך, נגדים. תודה לך. תודה מתוניס, רבה. מצרפת. תודה. תודה כן, רבה. שאלה? תודה רבה. עוד שאלה? לא, אלין? הוא לא רציתי, פתוח. זהו. אוקיי, אז רציתי להגיד איך שבנית את האישיות של שרגא, אני כל כך לא אוהבת אותו, אבל הוא מושך אותי. כל איגרת שלו, כל התשובות למכתבים שלו, זה מאוד מושך אותי, אז אבל כל הוא הכבוד. אמיתי, אליל, הוא אמיתי, הוא כן. שייך המציאות. מעניין אותי מה תחשבי עליו בסוף הספר. אוקיי. כי אני חושבת, יש משהו בספר, שזה קצת כמו ארכיאולוגיה, שהשכבות נחשפות אחת אחרי השנייה, גם המכתבים, בסוף זה כאילו שכבות. בהתחלה היא קוראת את המכתבים, את המכתב בעברית, ואת זה היא מבינה. ואז את המכתבים ביידיש יותר קשה לה להבין, אבל היא מצליחה. ובסוף המכתבים ברוסית שמגלים לה דברים יותר נסתרים. ואני חושבת שיש פה גם משהו שהוא קצת באמת איזשהו דימוי לארכיאולוגיה, שאנחנו צריכים לחפור ולחפור ולחפור, וגם בנפש האדם, יש דברים שאנחנו רואים יותר בקלות, וככל שמתעמקים בסיפור שלו ושל הדמויות, אני חושבת שמוצאים שם עומקים אחרים, אז נשמח לשמוע מה תחשבי עליו כשתסיימי את הספר, כי לומדים עליו עוד דברים, שאני מסכימה שיש בו הרבה דברים נורא מכעיסים, אבל אני חושבת שככל שקוראים יותר עד הסוף, אז אולי מצליחים להבין אותו קצת יותר. אוקיי, אבל הוא מושך אותי, הוא ממש מושך.
את חושבת על רבקה. כן, נכון, נכון. אני מזדהה איתה. נכון. אני חושבת שאני יכולה לדבר בשביל כל הכיתה, שאנחנו גם מודים שיש לנו מורה, שהיא המורה דרך שלנו בספר שלך. אז הדסה, תודה לך, שאת פותחת בשבילנו עולם שלם, ועוזרת לנו לעשות את הצעדים, אז תודה לך ממש. כן, זה נשמע לי... רגע, שולה, רצית לומר משהו? שולה, רצית לומר משהו? לא, שאני מסכימה. רציתי להגיד בדיוק מה שיחד אמרה, אבל תודה רבה לכם, לך גם. טוב, יופי. אז באמת, תודה רבה. יום טוב, ושיהיו ימים טובים. אולי עוד יצא לנו להיפגש גם פנים אל פנים מתישהו. אמן. אולי פעם בשבוע ספר, אני הצעתי להם ללכת, כי שם יושבים סופרים שחותמים על הספרים, ואולי פעם תשבי שם, הם ישבו איתך. כן. לא בערבים, יש ערבים שהם משתתפים, התלמידים. כן. בספרות, אז יוכלו להיפגש. אז תודה לכם, ויום טוב. תודה לך, יום טוב. יום שקט, יום שקט. אמן, יום שקט, לילות שקטים. שקט, אנחנו נדבר. תודה רבה. להתראות. יופי. אז זכינו. כן, באמת. זה היה מרתק, ממש. לדבר עם הסופרת. כן, תודה רבה לך שסידרת לנו את זה. כן, כן, אמרתי לא, אנחנו חייבים. אם יש סופרת שכותבת והיא בחיים ואנחנו יכולים לדבר איתה, אז נעריך את זה. כן. אז אני שמחה שזה יצא אל הפועל, ואנחנו נמשיך. אז מתי? אבל מה שיפה הוא שהיא באמת מקפידה על ההיסטוריה כפי שהיא, וזה מאוד מאוד משמעותי, והיא אמרה שהיא עשתה תחקיר, נכון? דיברנו על המילה תחקיר, זאת אומרת, היא בעצם חיפשה את כל הדברים כדי לעשות מחקר, כן, בנושא הזה. אז, והעובדות הן עובדות נכונות, אנחנו מבינים, כמו שהיא אמרה, לא כל מי שכותב רומן היסטורי, העובדות שלו הן אכן נכונות, אז חשוב לשים לב שכאן כל העובדות הן נכונות. היא בנתה את זה על אנשים, ובאמת היא בנתה את הצורה של המכתבים בצורה מאוד אותנטית, שמתאימה למה שאנחנו קוראים מההיסטוריה, הכתיבה הזאת של העברית בתקופה ההיא, שהיא לא בדיוק מתאימה ב100% לתקופה שלנו מבחינת העברית. כן? מתאימה לתקופה של אז. של אז, בדיוק. אתם רואים למה נוגה נחושה ללכת להיסטוריה. וההתלבטויות שלה, איך היא אמרה, זה הסיפור שלנו בחלקו, אז הנה הסיפור שלה בהתמודדות שלה.